שלום, אנחנו כעת נמצאים בפונקציה שכולה מעל או כולה מתחת לציר X, זה תת סעיף חדש, ועכשיו נתחיל ללמוד אותו. מה שאתם רואים כאן זה החלק שאנחנו נלמד בחוברת. בואו נעבור למסך הבא, נתחיל ללמוד את הסעיף הזה. אני עובר מסך. אנחנו כרגע נמצאים בסוג שני של שאלות בגרות. הסוג הזה זה פונקציה y שווה ax בריבוע פלוס bx פלוס c. פונקציה שנמצאת כולה מעל או כולה מתחת לציר x. אנחנו נדון בארבעה מקרים עיקריים. בואו נתחיל עם המקרה הראשון. המקרה הראשון אומר ax בריבוע פלוס bx פלוס c גדול מ-0 לכל x. זאת הדרישה של המקרה הראשון. יש לנו ארבעה מקרים כאלה, אני מתחיל מהמקרה הזה. הפונקציה ax בריבוע ועוד bx ועוד c יכולה להיות, אמרנו, או קו ישר או יכולה להיות פרבולה. בואו נצייר את הציורים שמתאימים לדרישה הזאת. זה יכול להיות, אמרנו, או קו ישר. למעשה, ax בריבוע פלוס bx פלוס c זאת פונקציה שרוצים שהיא תהיה מעל האפס. מעל האפס זה אומר קו ישר שנמצא תמיד מעל האפס, הוא נראה ככה. או זה יכול להיות פרבולה שנמצאת מעל האפס, כלומר היא נראית ככה. אני ארשום את התנאים לכל אחד מהציורים. במקרה של הישר, קודם כל אני רוצה ש-A יהיה שווה ל-0. הסיבה, על מנת שהמשוואה הזאת, על מנת שהפונקציה הזאת תהיה קו ישר. התנאי השני, B שווה ל-0. אם A שווה ל-0, אז אני מקבל כאן קו ישר, ו-B הוא השיפוע של הקו הישר. על מנת שהישר יקביל את ציר ה-X, אנחנו נרצה ש-B יהיה שווה ל-0. כלומר, אני ארשום את זה. אני חוזר. B שווה ל-0, על מנת שהישר יהיה מקביל לציר ה-X. אוקיי. ומה לגבי C? C מייצג את הגובה. ו-C, אנחנו רואים שהישר נמצא מעל ציר X. לכן אנחנו רוצה ש-C יהיה גדול מ-0. אז אני רושם C גדול מ-0. והנימוק הוא, מעל ציר X. אנחנו רוצים שהישר יהיה מעל ציר X. עכשיו, כל אלה התנאים למקרה הזה של הישר, שביניהם צריך לעשות וגם. אז אני רושם וגם. זה מבחינת הישר. כעת בואו נעבור על הפרבולה. מבחינת הפרבולה, אנחנו רוצים שהפרבולה היא תהיה מחייכת, מכיוון שאם היא תהיה הפוכה, תחשבו נגיד ככה, אז יהיה לה גם חלקים שנמצאים מתחת לציר X, ואנחנו, הדרישה היא שהפרבולה לכל x תהיה חיובית. כלומר, היא חייבת להיות מחייכת. היא חייבת להיות, הענפים חייבים להיות כלפי מעלה. מי שאחראי על הענפים זה a. כלומר, הדרישה היא תהיה a גדול מ-0. והנימוק הוא שהפרבולה תחייך, שהענפים יהיו כלפי מעלה. אוקיי, אז רשמתי. ענפים מעלה, A צריך להיות גדול מ-0 על מנת שהענפים של הפרבולה יהיו כלפי מעלה. מבחינת הדלטה, דלטה היא זאת שאחראית על מספר נקודות החיתוך עם ציר X. כמו שאתם רואים כאן, אין בכלל נקודות חיתוך עם ציר X, לכן דלטה צריכה להיות קטנה מ-0. אז אני רושם דלטה קטנה מ-0. והנימוק, על מנת שלא יהיו נקודות חיתוך עם ציר X. רשמתי 0 נקודות חיתוך עם ציר X, דלתא
קטנה מ-0, על מנת שיהיו 0 נקודות חיתוך עם ציר X. גם כאן צריך לעשות, זה מערכת וגם בין שתי השורות, כלומר, גם כאן זה מערכת וגם. אז רשמתי גם כאן, יש לנו מערכת וגם בין שתי השורות. אוקיי, אז מה שסך הכל עשיתי, הקפתי את הכל במלבנים, הסגרתי את זה, פשוט שנזכור ונבליט את התנאים. זאת השורה התחתונה לשני המקרים. בבגרויות, לא תמיד הדרישה תהיה מהצורה הזאת שיגידו לנו לאלו ערכים של M יתקיים אי השוויון הזה לכל X. כלומר, לא תמיד זה יהיה בצורה כזאת, יש עוד ניסוחים, עוד צורות שאת המקרה הזה מבטאים. צורה נוספת שיגידו לנו, אני ארשום אותה, הפונקציה y שווה x בריבוע פלוס bx פלוס c חיובית לכל x, זה ניסוח שהוא בדיוק אומר את אותו דבר כמו הניסוח הזה, ש-ax בריבוע פלוס bx פלוס c גדול מ-0 לכל x. עוד ניסוח אפשרי, הפונקציה y שווה ax בריבוע פלוס bx פלוס c מעל ציר x לכל x. שהוא בדיוק שקול לניסוח הזה. כלומר, לא בהכרח ייתנו את הניסוח הזה בבגרות, יכולים לתת את הניסוח הזה או את הניסוח הזה. אתם תראו בחוברת עם כל השאלות, יש הרבה מאוד דוגמאות לניסוחים שמתארות כולם את אותו מקרה. את המקרה שהפרבולה נמצאת כולה מעל ציר X או שהישר נמצא מעל ציר X. שורה תחתונה, מה שמוקף כאן בשחור, זאת השורה התחתונה. אלו הם התנאים לדרישה הזאת. בואו נעבור זה, כל זה, זה מקרה ראשון. המקרים הבאים זה בדיוק אותו הרעיון. נעבור למקרה הבא. אני מוחק את הדף. עברנו למקרה השני. המקרה השני הוא ax בריבוע פלוס bx פלוס c קטן מ-0 לכל x. גם כאן, בדיוק אותו הדבר, זה יכול להיות או קו ישר או פרבולה, אני צייר את זה. אם זה קו ישר, הוא יראה ככה, מתחת לציר x. ואם זאת פרבולה, אז היא תראה ככה, מתחת לציר x. בואו עכשיו ננסה ביחד לרשום את התנאים, זה ממש אנלוגי, זה ממש אותו דבר כמו המקרה הראשון עם ההיפוך של הכיוונים. בואו נראה. במקרה של הקו ישר אני רוצה ש-A יהיה שווה ל-0 על מנת שיהיה קו ישר, אז אני רושם את זה. A שווה ל-0. והנימוק הוא על מנת שיהיה קו ישר. קו ישר. מבחינת B אמרנו במקרה של קו ישר B אחראי על השיפוע. הישר כאן מקביל לציר X, לכן השיפוע צריך להיות שווה ל-0. אז B שווה ל-0. הנימוק הוא על מנת שהישר יקביל לציר X. אוקיי, ומבחינת C, C אמרנו הוא הגובה, במקרה הזה אנחנו רואים שהישר נמצא מתחת לציר X. לכן אנחנו רוצים ש-C, שהוא הגובה, יהיה קטן מ-0. אז אני רושם C קטן מ-0, והנימוק הוא על מנת שהישר יהיה מתחת לציר X. אז רשמתי על מנת שהישר יהיה מתחת לציר X. בין שלושת השורות האלה, כרגיל, זה לאורך כל הנושא, זאת מערכת וגם. אז אני רושם וגם. אוקיי, מה שרשום פה בקטן, אם זה לא ברור, זה וגם. פה וגם. אז זהו, אז אמרנו, אלה התנאים, A שווה ל-0, B שווה ל-0, ו-C קטן מ-0. זה מבחינת הקו ישר. בואו נעבור לפרבולה. הפרבולה, קודם כל, על מנת שזאת תהיה פרבולה שהיא תהיה, שענפיה יהיו מתחת לציר ה-X, אני צריך ש-A יהיה קטן מ-0. אני רושם A קטן מ-0. למה אנחנו רוצים שענפים יהיו מתחת לציר X? למה אנחנו רוצים שהענפים יהיו כלפי מטה?
תחשבו שהפרבולה, הענפים היו כלפי מעלה, אז היא הייתה חותכת את ציר ה-X, ואז חלק מהענפים שלה היו מעל ציר X, כלומר חיוביים, וזה נוגד את הדרישה. בדרישה רשום לנו שהם רוצים שתמיד הפונקציה תהיה מתחת לציר X. כלומר, אנחנו תמיד נרצה שהכיוון של הענפים, הרי הענפים האלה הם אינסופיים, יהיה כלפי מטה. אז אני ארשום את זה. אז רשמתי, הענפים כלפי מטה. אני חוזר, A קטן מ-0, על מנת שהענפים יהיו כלפי מטה. ומבחינת נקודות החיתוך, יש כאן 0 נקודות חיתוך, אז אנחנו נרצה שדלטה תהיה קטנה מ-0. אז דלטה קטנה מ-0, והנימוק על מנת שיהיו 0 נקודות חיתוך. אני ארשום את זה. שמתי 0 נקודות חיתוך. גם כאן אנחנו נרצה שזאת תהיה מערכת וגם, אז בין שני התנאים זאת מערכת וגם. אוקיי, זה המקרה השני. הקפתי את השורה התחתונה, את שני המלבנים האלו. שני המלבנים, יצרתי את שני המלבנים, הקפתי את התנאים, A שווה ל-0, B שווה ל-0, C קטן מ-0, ופה A קטן מ-0, ודלטה קטנה מ-0. אוקיי, זהו, בואו נעבור כעת למקרה 3.